בסרטון של היום אשתף אתכם בהכנת סבון עם משי וחימר קאולין. אשתף אתכם במידע על החומרים הנהדרים האלה ודרך הנכונה לעבוד איתם. אני סווטה מסווטה טרו סופ. בואו נכין סבון. אז קודם כל זה המשי. משי הוא מקור לחלבון טהור שבנוכחות pH חיצוני הופך לחומצות אמינו זמינות למיקרו-טראומות של העור. כמו שלפני כל הכנת הסבון, אני שמה אמצעי הגנה של כפפות ומשקפי הגנה לעיניים. בשביל שמשי יתפרק לחומצות אמינו, חייבים להוסיף אותו לפאזה מימית שהיא לא קרח. עכשיו אני שוקלת מים וישירות מוסיפה לשם המשי בחישוב של 3, 4, 5 פקעות לחצי קילו של סבון שהולך לבוא. אני מוסיפה את זה עכשיו, ויש להגיד שבמים המשי לא נמס. הוא ימס בנוכחות של סודה קאוסטית, שאני שוקלת אותה כרגע, בכלי נפרד. אז כמו שאתם רואים עכשיו, אני מוסיפה את הסודה קאוסטית למים עם פקעות של משי, ואפשר לראות איך המשי מתחיל להתמוסס בתוך המים האלה עם pH קיצוני, pH 14, כמו שידוע יש לסודה קאוסטית, ותוך ממש פחות מדקה הפקעות של משי הופכות להיות חלק מהנוזל. אתם רואים, הנוזל שקוף ומתחמם. זה אחד הקטעים. הנוזל חייב להיות חם, אחרת המשי פשוט לא יתמוסס. אני מוסיפה למים קרח, שזה החלק השני של הפאזה המימית שלי, על מנת לקרר את התערובת של המים שלא תהיה חמה מדי, כי כרגע המים הם בטמפרטורה יותר מ-100 מעלות צלסיוס. אני שמה את הנוזל בצד להתקרר, כי לעבוד עם נוזל שהטמפרטורה שלו 100 מעלות לא נוח בכלל. את השמנים הקשים, החלק הקשה של השמנים, חוץ מחימת קקאו, אני מחממת במיקרוגל וממיסה. אני לא מרתיחה אותם, אני מגיעה לטמפרטורה סביב 60 מעלות, ואחרי זה אני מוסיפה את חימת הקקאו. אני אוהבת להמיס אותה ככה בשמנים חמים, תוך כדי ערבוב והתקררות של התערובת של השמנים באופן כללי. הנה אני בודקת 61 מעלות, לאט לאט במשך איזה 2-3 דקות אני עושה טמפרור של חימת קקאו, ואחרי שהכל נמס אני מתחילה להוסיף את השמנים הנוזליים. המתכון לסבון הזה מופיע בתא המידע שמתחת לסרטון, יחד עם כמויות ולינקים לחומרי גלם שאני משתמשת בסבון. חימר קלמין הוא חימר מיוחד, הוא מיועד לעור יבש במיוחד, הוא עשיר במינרלים והוא מכווץ את העור ועושה אותו חלק מאוד ונעים, בלי לייבש אותו. אז יש לו גם כן צבע עדין כזה ורדרד ממש פסטלי כזה. אני הזמנתי את החימר שלי מאמזון, אני מוסיפה את החימר בקישור של כפית של חימר לחצי קילו של סבון שהולך לבוא. אם יש לי 1.5 קילו נגיד של סבון זה 3 כפיות. עכשיו אני מוסיפה גם חימר קאולין. חימר קאולין, ה-pH שלו הוא חומצי, אז בסופו של דבר הוא משפיע על עדינות של הסבון גם כן, וקורנפלור שנותן מגע נעים לסבון, ממצק אותו ועושה אותו במגע יותר חלק, נגיד ככה. אני מערבבת את התוספות האלה עם השמנים עוד לפני שאני מוסיפה את הסודה קאוסטית. עכשיו אני מכינה ריחות, תערובת של ריחות. אני אשתמש בתמצית ריח פלומריה של קנדל סיילנס, בשמן אתרי גרניום ורוד ופלמרוזה. אל תתפלאו, זה מאוד מקובל לעשות שילוב של שמנים אתרי ותמציות ריח בסבון. זה בכלל בשנתיים-3 האחרונות ממש פריצת הדרך בעולם של סבונאות ובכלל בבשמנות. הריח מתקבל מאוד מאוד נעים, ואני מוסיפה אותו ישירות לתוך השמנים, עוד לפני שאני מוסיפה סודה קאוסטית. אני מחליטה שאם כל הסבון שלי הוא באותו צבע, אז למה לא להוסיף אותו עכשיו? אוקיי, עכשיו אני הוספתי כבר את הסודה קאוסטית, אני לא צילמתי את הקטע הזה, ובגלל שכל התערובת בצבע אחיד ופסטל, אני בודקת מתי אני מגיעה לשלב של אמולסיה.
זאת תבנית שאני אשתמש בה היום, הזמנתי אותה מאמזון, לינק לתבנית הזאת יש גם מתחת לסרטון, באותה מידה. תבנית מקסימה, מתקבלות חתיכות סבון מאוד נוחות לשימוש, ותראו, עד שאני הדגמתי את התבנית, הסבון כבר התמצק. זו תופעה מאוד לא נדירה לתמציות ריח ולשמנים אתריים של פרחים. הם מאוד מאוד מזרזים טרייס. אז אני כמובן לא תכננתי ככה את המזיגה של הסבון לתוך התבנית. כמו שאפשר לראות, זה הפך להיות למשהו ממש ממש קשה. ממש ב2-3 דקות. וזה אומר שאני צריכה איכשהו להציל את הסבון, אז אני דוחסת אותו בתוך התבנית, עוברת אחר כך עם הכרטיס, משטחת את הפנים של סבון, מנסה לחשוב איך אני מתקנת את העיצוב שלו, כי זה לא מה שתכננתי. אני מבינה שהדרך שלי היחידה למזער את הנזקים, ולנסות להציל את הסבון, זה להשאיר אותו איכשהו בלי יותר התערבות. אוקיי, אז החלטתי שאני עושה ניסיון שני בלהכין את הסבון הזה, כי אני כבר הרבה זמן רציתי להכין אותו, סבון מיוחד לאור יבש לעונת החורף. מה שאני עושה עכשיו, אני מכינה את אותה תערובת של התוספות, ואני מוסיפה על התערובת הזאת, חוץ מחימר קאולין, גם מעט חימר ורוד של ברמבלברי, בשביל שהסבון יתקבל ורוד יותר. כי אני שמתי לב שרק חימר קלמין לא מספיק לתת גוון ורוד לסבון, ואני רוצה שהוא כן יהיה קצת ורוד. את הנוזל של סודה קאוסטית עם משי אני הכנתי יום לפני, והוא ממש בטמפרטורה של החדר, סביב 20 מעלות, 22 מעלות, וככה אני אנסה להוריד את המהירות של ספוניפיקציה ושליטה בסבון, לשפר אותה. אז אני מוסיפה עכשיו את המים של סודה קאוסטית עם משי, שהכל בטמפרטורה נמוכה. אני עובדת ממש מעט עם הבלנדר, כאילו ממש איזה 3-4 פולסים, כי אני כבר מכירה את התערובת שהיא מאוד מזדרזת, וברגע שאני רואה שאני הגעתי לאמולסיה, אני אפילו לא מתקדמת עם הבלנדר יותר לטרייס, אז אני מוסיפה את התערובת של הריח, כי אני כבר זוכרת שהתערובת הזאת מזרזת טרייס ברמה קיצונית. הפרחים הם מאוד מאוד משפיעים על מהירות של הצטמקות הסבון, ואני מערבבת אותה ידנית. אני אפילו לא משתמשת בבלנדר לערבב אותה, כי אתם רואים, אני כל שנייה בודקת מה המצב של הטרייס של הסבון, בשביל לא לפספס את המומנטום. הנה התבנית, ואני מתחילה למזוג את הסבון, ותראו איזה הבדל לעומת הפעם הקודמת. הסבון נמזג, ותוך כדי מזיגה אפשר לראות שהוא מתמצק משנייה לשנייה, מדקה לדקה. אז עשיתי טוב שהפעם הכנתי את הסודה קאוסטית מראש, והיא הייתה לגמרי בטמפרטורה של החדר. כי תראו איזה התמצקות מהירה מתרחשת לסבון הזה בגלל הריח הפרחוני שאני הוספתי. אוקיי, אני מנערת את התבנית, משטחת את הפנים של הסבון, ועכשיו עוברת לעיצוב של החלק העליון של הסבון. אפשר לראות שהסבון מתמצק מהר, ואני חייבת לציין שזה היה מהר מהרגיל. אני לוקחת עם צד שני של כפית ועושה מין צלעות כאלה לכיוון מרכז הסבון. הסבון בטקסטורה מאוד נוחה לעבודה, הוא מחזיק את הצורה יפה. ועכשיו אני רוצה להוסיף פרחים, לקשט איתם ועם מלח הימלאיה גס את החלק העליון של הסבון, זה מה שאני תכננתי מלכתחילה. עכשיו אני מצמידה סרגל, ולפי מקום של חיתוך של הסבון, החיתוך העתידי, אני ממקמת במרכז של כל חתיכה פרח של ורד. עכשיו אני מזגתי את הפרחים לתוך צלחת, אז נוח לי לראות איזה פרחים יש, ולבחור את היפים ולא מעוכים ושלמים בין הפרחים, ולהניח אותם ככה לתוך כל חתיכה וחתיכה. אני חייבת להגיד שזה סבון שאני חלמתי די מזמן להכין אותו, ובדיוק עכשיו ברגעים האלה אני מגשימה את החלום שלי.
ואני שמחה שאני מצליחה להגיע לזה ולהתנהל נכון עם הסבון. לכל פרח של ורד אני מוסיפה מכל צד פרחים מיובשים של יסמין. הפרחים האלה הם בצבע אופת לבן כזה, ולפי דעתי זה שילוב יפה של הצבעים של גוונים של ורוד ואוף ווייט. ממש עושה מין זר כזה על כל חתיכה וחתיכה של סבון. ברגע זה אני שמה לב שהפרחים כבר נדבקים לי לכפפות, כי כפפות שומניות, אז אני מורידה את הכפפות ובזהירות, בלי לגעת בסבון, אני מפזרת את המלח הימלאיה הגס. אני מנסה את החתיכות הגדולות של המלח שלא ייפלו על המקום של חיתוך שהולך לבוא, שהחתיכות הגדולות הם יבואו בצדדים של הפרחים ולא בין הפרחים, אם אתם מבינים על מה אני מדברת. וכמובן נצנצים בצבעים הולוגרפיים, כן, של צבעי הקשת. איך אפשר בלי, אתם כבר מכירים אותי, אני אוהבת להוסיף את הטאץ' של הנצנוץ כזה לסבון. אני לוקחת עכשיו ומטביעה טיפה את החתיכות של המלח הגדולות. תראו איך זה יצא, וזה מריח מצוין, ואתם לא רואים אותי, אבל אני מחייכת, כי זה בדיוק כך דמיינתי את הסבון שלי, ואני שמחה מאוד שהצלחתי לעשות איך שדמיינתי אותו. אני אקח את הסבון ואכניס אותו לתנור מחומם, כן, לא דולק, כבוי, ל-24 שעות, בשביל שהסבון יתמצק טוב. עכשיו תראו, זה הסבון, כן, הנגלה הראשונה, שהתמצק לי מהר מדי. אפשר לראות שהוא לא מוצלח, וזה הסבון השני כבר שהתנהג יפה. ותראו איזה יופי, בתבנית הזאת יש מין כאלה חורים בתחתית, הנה אתם רואים, של העץ, שאפשר לדחוף שם את הסיליקון עם הסבון וככה להוציא אותו בקלות. מאוד קל להוציא סבון מתבנית הזאת, אני אוהבת אותה. תראו איזה קלות ואלגנטיות, ואיזה סבון מתקבל ממש אצילי ונקי ויפה. עכשיו אני ממקמת את הסבון על החותך, בשביל לא לפגוע בפרחים, שהם לא יקרטו עם החותך, וזה הסבון, כן, ככה אני דמיינתי אותו, נקי, ורוד, עדין, מינימליסטי ואצילי. ולכל אחד פרח של ורד ושני פרחים של יסמין, עם נצנוץ של נצנצים ומלח הימלאיה ורוד. יוצא לי פה הרבה גוונים של ורוד, כן, בסבון הזה, והוא מריח פשוט נהדר. אז מתקבלות 16 חתיכות של סבון, ועוד חתיכה שהיא כזה חצי מהחתיכה הרגילה. עכשיו אני מורידה את הפינות של הסבון, על מנת שהסבון נראה מטופח יותר ומוגמר כזה, ושצורה שלו יהיה יותר נכונה וחלקה, ואני מאוד מרגישה את הטקסטורה של הסבון, ואני חושבת שאני יכולה להחתים אותו. אוקיי, עכשיו אני מחתימה עם חותמת עם מיקה זהב, את החותמת של הלוגו שלי, ותראו, זה יצא ממש יפה, ממש החותמת בזהב מוסיפה, ויש לי עוד שתי חותמות, למעשה אחד מהם אושר ואחד מהם אהבה, שאני גם מחתימה את הסבונים, ואני רוצה לראות איך ההחתמה יוצאת. תראו איזה מהמם, הזהב יחד עם הוורוד, זה פשוט, והכיתוב הזה, ופה נגיד באהבה, וואו, איזה לב המנצנץ הזה, האהוב הזה, אני ממש אוהבת את זה. תקשיבו, שיחקתי אותה. בואו נפרגן לי, ממש שיחקתי אותה. יפה, רק שאני לא יודעת להחליט איזה כיתוב להחתים על סבונים, אהבה או אושר. הנה תראו עוד כמה תמונות. זה חיתום אהבה על הסבון, זה סבון בלי חיתום בכלל, וככה הוא נראה מלמעלה. ומה דעתכם, איזה החתמה יותר יפה, האושר, החלק, האהבה, או להשאיר אותו איכשהו בלי לגעת בו?
אני סווטה מסווטה טרוסופ. תודה רבה על הצפייה, ניפגש בסרטונים הבאים.